ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. אורי בן הדור, סופר, עיתונאי ומחזאי יהודי רומני, חלק שני. הכיוון הסוציאליסטי שבן הדור מקדיש לו את רוב הדיונים הפוליטיים ברומן גטו 120, מתמקד בגרסה האידיאולוגית היהודית המשתמשת ביידיש, בשפה היידיש, ובכך דוחה את ההתבוללות בסופו של דבר על רקע חברתי. היידיש בפוליטיקה היהודית נתפסה כלא מודרנית, מונעת מהקהילה מודרניזציה. המבוכה של שימוש ביידיש הוסיפה עוד דילמה אחת לאדם הלא החלטי והמבולבל, כמו כל העם היהודי על פי דעתו של בן הדור. הגיבור הראשי של הרומן, ברוך לנדאו, מרצה בפסטיבל ספרותי המוקדש ליהוד למד פרץ ביידיש. וזה נראה לו מוזר שהשפה שבה הוא נהג לדבר עם משפחתו והשכנים נשמת כל כך מסובכת וקשה כשמדברים בפומבי. מנדל לנדאו, אבא של ברוך, מכריז שיהודים הם יהודים ואזרחים רומנים, מדגיש את העובדה שלהיות יהודי זה לא רק עניין של דת. יתרה מכך, לדעתו של מנדל, פטריוטיות רומנית לא צריכה למנוע שימור הזהות ושימור השמות היהודים. ואח אמורה לעודד שוויון בזכויות האזרח. ברומן הזה של בן הדור, הציונות בקושי מומחשת, כיוון שלא הייתה תנועה ציונית חזקה בתוך הרגת, לעומת אזורים כמו בוקובינה או טרנסילבניה. בשנת 1935, אורי בן הדור פרסם מספר נובלות ורומנים בהוצאה לאור של אלקלאי, שעליה כבר כתבתי ברובריקה הזאת. ביניהם היצירה נושא בנאלי, סובייקט בנאל, שנחשב על ידי הביקורת בתור היצירה המוצלחת ביותר של אורי בן הדור. ברומן הזה, וגם בהילדה, פרוזה משלימה לרומן נושא בנאלי, מציג בן הדור כמו במשחק מרות, דרמה הרסנית של זוג שנמצא בחוסר תקשורת. בספר הראשון, הדמות הגברית לודוויג הולדנגראבר אובססיבית לשאלה האם אשתו הילדה בוגדת בו או לא. המאומה המתמדת הזאת דוחפת אותו להתאבדות. סתירות קורות הלב של לודוויג יוארו איכשהו בספר השני, שבו כל הקונפליקט הזה מוצג מזווית אחרת מנקודת מבטה של הילדה. אורי בן הדור יוצר אפוא דילוגיה המשתלבת באופן מושלב עם מגמות הפרוזה הרומנית שבין מלחמות העולם. מציגה דמויות מעונות על ידי חוסר ודאות, דמיונן המוגבר והחולני, תחושת קינה הרסנית בו בזמן, חוסר הסתגלות. בדיוק כמו הגיבורים של קמיל פטרסקו, אנטון הולבן או ג'יב מיכאסקו. הסבל הוא הסיבה לחיות של לודוויג, גיבור הרומן האנליטי, נושא בנאלי. אורי בן הדור כתב את היצירה בגוף ראשון, כבידוי המיוסר של תודעה תלויה, שנוגעת יותר ויותר בחוליוניות הגאווה. לודוויג חי באובססיביות את האהבה שלו לאשתו, תחת הקינה ההזויה שלו. הקיבעון הפתולוגי, למרות העובדה שהגיבור מנסה לשכנע את עצמו בנורמליות שלו, הוא שכל אישה תבגוד, במוקדם או במאוחר, במודע או לא, בכוונה תחילה או באופן ספונטני. לא העובדה שהוא מוזיקאי מצליח, לא קיומה של משפחה מושלמת, לא חיי חברה נורמליים, לא הם הבסיס לגאווה שלו, אלא השכנוע העמוק שלו שהוא הצלול מכולם
ורק הוא בא לאמת המוחלטת שהניוף הוא קיים ואוניברסלי. הרעיון הזה נכפה בעקשנות על עצמו ועל הסביבה ועל אשתו במיוחד, מבוסס על אמונתו שהוא לא מודה בה, שהוא אדם יוצא דופן, ייחודי במה שהוא רואה בעיני רוחו, למרות המציאות המתעתת לכאורה. לודוויג מקריב הכל לרעיון הזה. הרעיון מביא את ההחלטה להרוס את האישה בתוקפנות מילולית בלתי פוסקת ולהעביר לה כמעט בהיפנוטיות את האמת שלו עצמו. קינתו המוגברת מונעת ולמעשה מסכנת את הבעלות או את החזקה. הוא אוהב לא את מה שיש לו, אלא במיוחד את מה שמאוים לאבד. לודוויג מעמיד את האישה האהובה עליו למבחנים על ידי אילוצה לתגובות כדי לבדוק אותן מאוחר יותר. ברגע שההשערה מאוששת, המחפש, כלומר לודוויג, מבטל את עצמו כי יש חוויות שאתה יכול להתמודד איתם רק דרך המוות. דחפים סותרים והרסנים, שריפת הרגשות הפנימיים הופכת כל הישרדות לבלתי אפשרית. עד כאן החלק השני על אורי בן הדור.